האם אתם יודעים מהו דיבייט? הדיבייט בעברית הוא ויכוח תחרותי, בו קבוצות מגנות על נושא מוסכם או תוקפות אותו. הוויכוח מתנהל על פי הכללים בצורה תרבותית ומכבדת. איך פועל דיבייט? הדיון הפרלמנטרי, הדיון הנפוץ בעולם, כיצד הוא פועל? בשלב הראשון מתקיימת חלוקה למחנות ותפקידים. נערכת הגרלה. כל אחד מגריל את העמדה שלו בדיבייט, וכך נוצרים שני מחנות, קואליציה בעד ואופוזיציה נגד. בשלב השני חושפים את הנושא הנבחר. בשלב זה נסביר מהו הנושא סביבו נדון.